מה זה בעצם אפילפסיה למי שלא יודע? למי שלא יודע, אפילפסיה מוגדרת כמחלת הנפילה, והיא באה בכמה רמות. היא באה כפרכוסים, היא באה כרעד, היא באה כהתעלפויות, וכל מיני שילובים בין לבין, כל אחד עם העוצמה שלו, עם החוזק שלו. מה זה אומר מבחינה רפואית ותודעתית? מבחינה רפואית זה קצר חשמלי במוח, שבעצם עובר דרך מערכת העצבים ומשפיע בעצם על כל מיני אזורים בגוף, וזה יכול להיות רק בראש, זה יכול להיות בכל הגוף, זה יכול להיות בידיים, בגפיים. אנשים גם מגיעים למצבים של התעלפויות וקצף שיוצא להם מהפה. זה מלחיץ הרבה מאוד אנשים מסביב כשאנשים נפגשים עם אפילפטים.